ערב טוב, אנחנו נמצאים כבר בעיצומו של חודש אלול. כידוע, ימי אלול הם ימים של התבוננות, ימים של נקראים בשם ימי הרחמים, ימי הסליחות. לפי מנהג עדות המזרח אומרים סליחות במשך כל חודש אלול. לפי מנהג אשכנז בימינו אומרים לדוד השם מורי ואישי, שזה מזמור מיוחד שמכוון לימים הבאים עלינו, ימי ראש השנה ויום הכיפורים וסוכות. תוקים בשופר לפי כל המנהגים, או בסוף הסליחות, או בסוף התפילה. כידוע שהימים האלה הם ימים מיוחדים להתבוננות, שהכותרת הראשית שלה היא תשובה. תשובה משמעה רצון להתקדם בעבודת השם, רצון לחזור בנו מהטעויות, לתקן את מה שצריך תיקון. לא מדובר חלילה בימים עצובים. מדובר בימים של חשיבה, בימים של התבוננות, כפי שאמרתי. רצון להשתפר, רצון להגיע לתחילת השנה בצורה יותר מודעת, ערכית. המושג תשובה מתקשר אצלנו באופן פשוט עם המושג של מצוות. כי ממה אדם צריך לחזור בתשובה? מזה שהוא לא שמר את המצוות כמו שצריך, לא קיים את המצוות, החטיא חלק מהמצוות, חטא בחלק מהמצוות. יש פה בהחלט קונוטציה של התייחסות למצוות התורה. אנחנו בלימוד הקצר שאנחנו לומדים באורות התשובה של מרן הרב הראיה, אנחנו נראה שהרב מייחס את המושג תשובה למשהו יותר כללי, משהו יותר ראשוני ועמוק מאשר תיקון של חטא, תיקון של עבירה כנגד המצוות. זה אנחנו נדבר בעזרת השם בלימוד הזה באורות התשובה. אבל כאשר אנחנו מדברים על תשובה במובן הפשוט של המילה, יש לנו הלכות תשובה ברמב״ם ובראשונים אחרים שעוסקים בנושא התשובה, שערי תשובה של רבנו יונה ועוד רבים אחרים. שער התשובה בכל מיני ספרים של ראשונים ואחרונים, שמשמעותו הפשוטה היא רצון לתקן את הפגמים שלנו בשמירת המצוות. אבל גם בהקשר הזה של התיקון של הפגמים, יש צורך להבחין בין המושג מצוות לבין מושג יותר כללי שקוראים לו בדרך כלל בשם מידות. מידות פירושו של דבר תכונות של הנפש, תכונות שיוצרות התנהגויות. הרמב"ם קורא למידות הנפש בשם דעות, הלכות דעות. למה הוא קורא לזה בשם דעות?
קודם כל זה על פי לשון חז"ל במסכת אבות, שאומרים את הביטוי ארבע מידות בדעות. ארבע מידות בדעות, ומדברים על מידת הכעס, על מי שהוא נוח לכעוס, קשה לכעוס, נוח לרצות, קשה לרצות, כל הצירופים האפשריים, קוראים לזה בשם ארבע מידות בדעות. כלומר שהדעות זה התכונות של מה שאנחנו קוראים מידות. אז חז"ל אומרים ארבע מידות בדעות. הדעה זה התכונה הנפשית הזאת, ויש ארבע מידות, כלומר יש מידות שונות של התכונה הנפשית, אבל התכונה הנפשית עצמה במשנה הזאת נקראת בשם דעות. אז זה מה שהרמב״ם עשה כאשר הוא קבע את הכותרת הזאת הלכות דעות, והוא מדבר שם על התכונות של הנפש, כמו מה שהוא אומר, דעות הרבה יש לכל אחד ואחד מבני אדם, כעס, תאווה, נדיבות, קמצנות, גבורה, שחוק, עוללות, אכזריות, רחמנות, בקיצור, מידות הנפש. השאלה אם המידות והמצוות הן שייכות לאותה קטגוריה, היא שאלה מאוד מעניינת, כי נחלקו בה גדולי ישראל. הרמב״ם מונה בתור אחת מתרי"ג מצוות את העניין של הליכה במידות נכונות. הוא קורא לזה בשם המצווה להידמות בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. על פי מאמר חז"ל שאומרים והלכת בדרכיו או אחרי השם אלוקיכם תלכו וכי אפשר לאדם להלך אחר השכינה אלא ידבק במידותיו. מה הוא נקרא חנון? אף אתה יהיה חנון. מה הוא נקרא רחום? אף אתה יהיה רחום. דהיינו, המצווה לאמץ ולסגל מידות טובות, כמו רחמנות, נדיבות, סבלנות, כל המידות הטובות, אומר הרמב״ם, חז"ל אמרו לנו שזה פירוש המצווה של אחרי השם אלוקיכם תלכו, או והלכת בדרכיו. יש כמה פסוקים שאומרים את הרעיון הזה, והרמב״ם אומר שזאת בעצם אחת מהמצוות, אחת מתרי"ג המצוות. לעומת זאת, יש חכמים מחכמי ישראל שטוענים שהמידות הן לא חלק מהמצוות. אז מה פירוש שהם לא חלק מהמצוות? שהם חסרות משמעות, חסרות ערך, חלילה? אומר רב חיים ויטל, שזה היה התלמיד הגדול של הארי, בספרו שערי קדושה. הספר שערי קדושה הוא ספר יחסית כתוב בשפה של נגלה. רב חיים ויטל היה גדול המקובלים, תלמידי הארי, שמסר את תורתו של הארי, והוא בדרך כלל כותב בסגנון של תורת הסוד, אבל הספר הזה, שערי קדושה, נכתב בלשון נגלית, ובו הוא מתחיל בזה שהוא מסביר שתרי"ג מצוות הם כנגד רמ"ח איברים ושסה גידים של האדם. רמ"ח מצוות תעשה ושסה מצוות לא תעשה, הם כנגד רמ"ח איברים ושסה גידים. והוא מסביר שהרמ"ח האיברים והשסה גידים האלה זה לא במשמעות של האיברים הגופניים. זה לא שיש מצווה שהיא כנגד הבוהן. מצווה שהיא כנגד גיד מסוים, אלא הוא מדבר על האיברים של הנפש. יש לנשמה איברים, וכל מצווה מתקנת ומחיה ומאירה חלק של הנשמה. ב
במושגים של תורת הסוד יש כמה דרגות בנפש האדם. יש נפש, רוח, נשמה. וזה לא רק בתורת הסוד, אבל בתורת הסוד זה ידוע בתור שלוש דרגות, נרן, נפש, רוח, נשמה, כאשר הנפש היא החלק הפשוט, החיוני של מחיה את הגוף, שהוא כוח החיים הפשוט של האדם. ורב חיים ויטל אומר שהמידות הן מתקנות את הנפש. המצוות מתקנות את הנשמה. אז שמה נאמר שמצוות שמתקנות את הנפש זה דבר לא כל כך חשוב. תראו מה שהוא אומר. הנה עניין המידות הן מוטבעות באדם בנפש השפלה. וגם הן מורכבות מטוב ורע. והנה בנפש הזאת תלויות המידות הטובות והרעות. והן כיסא ויסוד ושורש אל הנפש העליונה השכלית אשר בה תלויות תרי"ג מצוות התורה כנזכר לעיל. לפיכך אין המידות מכלל לתרי"ג מצוות. המידות הן לא חלק מתרי"ג מצוות. הוא לא מקבל את שיטת הרמב״ם שיש מצוות עשה בתורה להתנהג במידות טובות. אלא המידות הן הכנות עיקריות אל תרי"ג המצוות. יען כי אין כוח בנפש השכלית לקיים המצוות על ידי תרי"ג עברי הגוף, אלא באמצעות נפש היסודית המחוברת אל הגוף. כי נפש כל בשר דמו בנפשו. ולפיכך עניין המידות הרעות קשות מן העבירות עצמן מאוד מאוד. קשות מן המצוות עצמן מאוד מאוד. מה פירוש קשות? יותר קשה לאדם לסגל מידות מאשר לקיים מצוות. רב חיים ויטל מחלק בין מידות למצוות. הוא אומר, המידות הן לא חלק מתרי"ג מצוות. אבל המידות שייכות לחלק הפשוט יותר, היסודי יותר של הנפש, והמידות הרעות הן קשות מן העבירות עצמן מאוד מאוד. הן קשות גם במובן שקשה לסגל אותן, קשה להגיע לרמה של מידות טובות, יותר קשה מאשר לקיים מצוות. למה? זה ברור מאוד. מפני של מה זה לקיים מצוות? אומרים לך לקחת ארבע מינים בחג הסוכות ולהחזיק אותם. אומרים לך לתקוע בשופר. אומרים לך לאכול מצה. אומרים לך לא לעשות מלאכה. אומרים לך לא לאכול חלב. לא ללבוש אתנז. זה לא קשה. זה לא קשה. מעשה מסוים. אומרים לך לברך ברכת המזון. נו, אז צריך קצת להתכוון, לקרוא קריאת שמע. איזה מצווה היא דבר קשה? כל מצווה זה איזה פעולה מסוימת, או הימנעות מפעולה מסוימת. אבל ליצור בנפש מצב של תכונה שתגרום לך שבכל מקום שאתה נתקל במשהו תהיה תגובה נפשית מתאימה לסיטואציה, זה דבר הרבה יותר קשה. לקנות תכונה נפשית זה דבר יותר קשה. לא לכעוס. לא לכעוס זה לא הדבר שיש לפניך חתיכת חזיר, אומרים לך אל תאכל את החזיר. זה נוגע לכל מהלך החיים שלך. אתה נמצא כל הזמן בחיכוך עם חברה, עם חברים, עם אנשים שאתה נפגש איתם. עם דברים שאתה נפגש איתם, ואתה אמור לא לכעוס, כלומר, להרגיל את הנפש שלך לזה שהיא לא מתעצבנת והיא לא כועסת. זה דבר קשה מאוד. אז שמה תגידו, זה רק עניין של קושי? לא. הוא אומר, זה גם עניין חמור. קשה גם במובן של חומרה.
בזה תבין מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, שהיא יותר שקולה מתרי"ג המצוות. וכן אמרו, מי שיש בו גסות הרוח, כלומר גאווה, הוא כחופר בעיקר וראוי לגדעו כאשרה. וכאלה רבות. ואבן זה מאוד, כי להיותם עיקרים ויסודות לא נמנו בכלל תרי"ג המצוות, התלויות בנפש השכלית. ונמצא כי יותר צריך להיזהר ממידות הרעות, יותר מן קיום המצוות תעשה ולא תעשה. דברים כדורבנות. יותר צריך להיזהר ממידות הרעות, יותר מקיום המצוות תעשה ולא תעשה. וביותו בעל מידות טובות, בנקל יקיים כל המצוות. המערכו, הבחי מיטל, הוא בעניין הזה הוא קיצוני, עד כמה שאני יודע, לא מכיר ביטויים כל כך חריפים, כל כך קיצוניים, על החשיבות של מידות מתוקנות לעומת מצוות. הוא פשוט אומר שהמידות הן יותר חשובות מהמצוות. ואל תטמע שחז"ל אומרים שכל הכועס הוא כאילו עובד עבודה זרה, וכל המתגאה הוא כמו כופר בעיקר, שזה מראה כאילו שזה זה בטופ, זה בסיס של, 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 של מצוות ושל עבירות. ובזה תבין גם כן דברים מתמיהים שאמרו רבותינו ז"ל בעניין המידות, שהענווה והשפלות מביאים לידי רוח הקודש, ושורה עליו שכינה. ואמר אליהו זכור לטוב בקלה רבתי, אין התורה מתפרשת אלא במי שאינו קפדן. אף אני איני מתגלה אלא למי שאינו קפדן. וכמו שאמרו רבותינו ז"ל, שלחו מטעם איזהו בן העולם הבא, כל שהוא שפל ברך וענוותן, וכאלה רבות. לא זכרו בהם קיום המצוות, אלא המידות הטובות. ושים בעיניך דברים אלו ותצליח דרכיך בלי ספק. זה באמת מהמסמכים המוסריים החשובים ביותר, הדברים האלה של רב חיים ויטל. ברמב"ם הלכות תשובה, אנחנו קוראים דברים דומים. הרמב"ם כן מונה את המידות בכלל תרי"ג מצוות, אבל הוא אומר בהלכות תשובה פרק ז', הואיל ורשות כל אדם נתונה לו, כמו שבארנו, ישתדל האדם לעשות תשובה ולנעור כפיו מחטאיו, כלומר, לזרוק את החטאים, להתנקות מהחטאים, ולעולם יראה אדם עצמו כאילו הוא נוטה למות, ושמא ימות בשעתו ונמצא עומד בחטאיו, לפיכך ישוב מחטאיו מיד, ולא יאמר כשאזקין אשוב. הוא ששלמה אומר בחוכמתו, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, שאדם לא ידחה את החזרה בתשובה. אתה יודע מתי יום שבו כבר לא תוכל לעשות תשובה? אל תדחה. ואל תאמר שאין התשובה אלא מעבירות שיש בהן מעשה, כגון זנות וגזל וגניבה. כשם שצריך אדם לשוב מאלו, כך הוא צריך לחפש בדעות הרעות שיש לו ולשוב מהן. מן הכעס ומן האיבה, אמרנו מה זה דעות אצל הרמב״ם? דעות זה מידות. מן הכעס ומן האיבה ומן הקנאה ומן התחרות ומן העיתול. עיתול, אדם שהוא כל הזמן בצחוקים ובעיתול במובן הפרוע של המילה. לא הכוונה לאדם שיש לו חוש הומור, ושהוא מדי פעם מחייך ומספר משהו מצחיק. לא, לא, לא זאת הכוונה. עיתול זה מין קלות ראש
רצופה כזאת. כל הזמן יש לו על מה לצחוק. ומרדיפת הממון והכבוד, ומרדיפת המאכלות, וכיוצא בהן. מן הכל צריך לחזור בתשובה. ואלו האבונות קשים מאותם שיש בהן מעשה. שבזמן שאדם נשקע באלו קשה הוא לפרוש. אז הרמב״ם אומר לנו בעצם את מה שאומר רב חיים ויטל במילים אחרות. הוא אומר שהעמידות יותר קשה לתקן אותם, וכאשר הן מקולקלות לפרוש מהן, מאשר דברים של מעשה. המצוות שהן מצוות עשה או לא תעשה, שהן דברים שהן מוגדרים. דבר מסוים אתה מצווה לעשות, דבר מסוים אתה מצווה לפרוש ממנו. זה יחסית פשוט. אבל לתקן מידת נפש, לגרום לזה שאני לא אהיה קנאי, שלא אקנה באחרים, שאני לא אהיה רודף ממון, שאני לא אהיה רודף כבוד, שאני לא אהיה רודף תאוות, גם בדברים המותרים, זה דבר שהוא הרבה יותר קשה. אלו אבונות קשים אותם, הוא קורא לזה אבונות, כי הוא מנה את זה בתור מצווה. אז הוא אומר, יש במצוות גם כן מצוות קשות ומצוות קלות. המצוות הקשות ביותר זה המצווה הזאת של תיקון המידות. אלו האבונות קשים מאותם שיש בהם מעשה. שבזמן שאדם נשקע באלו, קשה הוא לפרוש. וכן הוא אומר, יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו. מה הוא מתכוון? שהמחשבות בראש זה התכונות של הנפש. הדרך של האדם זה הדרך שבה הוא פועל באופן רצוף. זה לא שעזוב איזה נקודה מסוימת של התנהגות שבה הוא מצווה לעשות כך וכך והוא לא עושה, או שהוא עובר על מה שנאמר לו לא לעשות, אלא דרכו, כל מה ש... באופן רצוף הדרך שלו. דרכו שהוא כועס, דרכו שהוא בעל תאווה, דרכו שהוא עודף כבוד, דרכו שהוא גבתן. זה דרכו. אז יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו. המחשבות שלו לא הולכות בכיוון הנכון. וזה בעצם מה שהנביא אומר כדבר עיקרי בתשובה. עבודת המידות היא דבר שצריך להשקיע בו. היו תקופות שבהן בעולם הישיבות לימוד המוסר היה לא סתם לימוד, כמו לימוד של ספר כזה או אחר במחשבה, או כמו לימוד של גמרא, או כמו לימוד של הלכה. זה לא היה רק לימוד. זה לא היה שאתה קורא משהו ומבין אותו. זאת הייתה עבודה מסודרת של רצון לתקן ולשפר את האישיות. עבודה מסודרת שהייתה... בתקופה הזאת שבעולם הישיבות זה היה קיים, לצערנו זה כמעט נעלם. אבל הייתה תקופה שכפי שאתם יודעים, בליטה הייתה תנועת מוסר, תנועת המוסר של רב ישראל מסלנט, שדרש מהתלמידים בישיבות וגם מבעלי בתים, מכל יהודי, להקדיש זמן לחשיבה אישית על מידותיו, ולחשוב מה אני עושה ואיך אני משפר ואיך אני מתקן. לא סתם לקרוא איזה משהו שאומר משהו על הדברים ובזה להסתפק, אלא להפנים את זה בתור עבודה מעשית.
והיו כמה דרכים. הייתה דרך של קבוצות, של ועדים. ועדים שהיו יושבים חבורה של חברים, תלמידים, ומדברים בגילוי לב על הבעיות שלהם, על מה הם צריכים לתקן. ואחד תומך בשני בעצם העובדה שהוא, בעצם העובדה ששומעים אותו, בעצם העובדה שהוא יש לו הזדמנות לדבר על הדברים, לפרוס אותם, לשטוח אותם בפני חברים, ולהגיד, יש לי בעיה, יש לי בעיה כזאת וכזאת, ואני לא יודע איך אני יוצא מזה. ואז מדברים על זה, ואז מחזקים אחד את השני. זאת הייתה אפשרות אחת, העניין הזה של הוועדים. זה היה קיים בישיבות המוסר, באותם הישיבות שבהשפעתו של רבי ישראל סלנטר אימצו את את הדרך הזאת של לימוד המוסר, וזה היה בישיבות כמו סלבודקה וקלם ונוברדוק, ישיבות של תלמידי רבי ישראל סלנטר, התפרסו בכל העולם הישיבות הליטאי, וזה דבר שהיה מאוד משמעותי ועבד. אחרים היו לא בקבוצה ולא בוועד, אלא היו לומדים מוסר, אבל לא בתור לימוד של איזה פרק שאתה לומד אותו ואתה מבין אותו או קונה את הצד הלימודי שלו, אלא היו מתרגלים באופן פסיכולוגי משפט מסוים שהוא מדבר על תכונה מסוימת, על מידה מסוימת. היו כאלה שהיו יושבים חצי שעה סדר מוסר וחוזרים על המשפט הזה במשך חצי שעה. הייתה מין עבודה כזאת, עבודת מוסר, שפשוט בן אדם ישב וחזר לעצמו בראש כל החצי שעה את המשפט הזה, עד שזה הוא כאילו מכניס לעצמו את זה לראש. אני לא נכנס כרגע לשאלה אם זה רצוי, אם זה טוב, לעבוד בשיטות כאלה. אבל אני רק מספר לכם שהעניין של העבודה המוסרית, ולא רק ללמוד את זה ולהכיר ולדעת, אלא באמת ליישם את זה על עצמך, זה דבר שבמשך כמה דורות היה קיים בעולם הישיבות. לצערנו הוא כמעט נעלם. למה אני אומר לצערנו? כי לא בא לזה איזה תחליף שהוא ממלא את התפקיד הזה. גם אם היו סיבות שבגלן חשבו שזה לא שיטות הכי טובות, הייתה ביקורת על שיטות מסוימות. הפתרון הוא לא בזה שמפסיקים עם העיסוק הזה. כי העיסוק הזה הוא באמת דבר ש נצרח מאוד על פי דברי גדולי העולם שאנחנו ראינו חלק מדבריהם וגם רבים אחרים שעוסקים בזה. שהתיקון של המידות זה בעצם דבר מאוד מאוד יסודי בעבודת השם. ותראו, לא צריך להרחיק לכת. מספיק לחשוב על התופעות של החיים שאנחנו נתקלים בהם. אנחנו נתקלים על ימין ועל שמאל בחברה, בשיח, בהתנהגות, במשמעות של מידות רעות, ואיך שהן הורסות כל חלקה טובה. מספיק לשמוע חדשות באחד מכלי התקשורת, לקרוא באחד מכלי התקשורת התבטאויות של אנשים, ולראות כמה כמויות עצומות של מידות רעות מסתובבות בשיח החברתי. כמה ריב ומדון, כעס, קנאה, תחרות, שקר, אכזריות, התעללות,
פיזית, מילולית. כמה קיימים הדברים האלה? הם קיימים הרי בכמויות כאלה שאתה לא יכול לא להתקל בהם. ואתה חושב על המושג של תיקון ושל עבודת השם ושל תשובה, אז על מה אתה חושב? על נטילת לולב? תחשוב על על האינטרנט, תחשוב על הטוקבקים באינטרנט. תראה כמה מידות רעות שיש שם. כמה מידות רעות שאנשים מוציאים מתוך עצמם, של שנאה, של קנאה, של תחרות, של ביזוי, של מידות רעות על ימין ועל שמאל. וזה לא רק עניין של אמצעי תקשורת. זה גם עניין שמחלחל למציאות החברתית, למציאות של מה שאנשים עסוקים בו. איך אנשים חיים במקומות העבודה שלהם? איך הם חיים במשפחה שלהם? כמה טונות של מידות רעות קיימות בחברה האנושית, בחברה היהודית, בחברה שלנו, בחברה הזאת שהיא מוגדרת כחברה שומרת מצוות. ממה זה נובע הדברים האלה? זה נובע מזה שאין עיסוק במוסר, אין עיסוק בתיקון המידות. שהרב חיים ויטל אומר שזה הדבר שהוא הבסיס של כל קיום המצוות. בלי זה המצוות זה כאילו לא רציני. אנחנו צריכים לחפש דרכים כדי להחיות את תנועת המוסר. תנועת המוסר לא מוכרחה להיות בדיוק בסגנון של ישיבות המוסר של איתה. אבל חייב להיות משהו אחר. חייב להיות משהו שהוא מטפל בנושא הזה, שזה נושא קריטי. זה נושא של איכות החיים התורניים, איכות החיים הדתיים של האדם, אם הוא לא מתקן את המידות שלו. הוא יכול להיות כאילו דתי, כאילו שומר מצוות, כאילו ירא שמיים, אבל מידות רעות הורסות כל חלקה טובה. אני רמזתי לעניין של משפחה, כי אתם יודעים שהמושג של אחוז הגירושין, שעולה משנה לשנה לצערנו, בראש ובראשונה הרי קשור לזה. למה אנשים מתגרשים? כי הם רבים. למה הם רבים? כי הם לא התרגלו למידות טובות. לא לסבלנות, ולא לבטרנות, ולא לנדיבות, ולא לויתור, ולא לענווה. על כל דבר, מתכסחים ורבים וצועקים וכועסים. אז אפילו בתחום האינטימי, המשפחתי, אבל בתחום החברתי, איך היום השיח של הבחירות מתנהל? כל אחד רק משמיץ את האחר. מעטים מאוד האנשים שהם מדברים בשפה נקייה, בשפה של עניינית, בשפה של תוכן ושל ערכים. מעטים מאוד. בכל מפלגה אתה יכול למצוא איזה אחד כזה או שניים שהם באמת אנשים שהם בעלי מידות טובות, והם יש להם מה להגיד, הם אומרים את שלהם, אבל הם לא צריכים בשביל זה לשפוך בוץ על מישהו אחר ולחלך עליו. אז הדברים האלה הם קריטיים לחיים. זה לא רק איזה מעלה להשיג רוח הקודש, כמו שרב חיים ויטל רצה. אנחנו לא מדברים על זה, מדברים על הדברים היותר פשוטים של איכות החיים. איכות החיים תלויה במידות טובות. פעם שאלו אותנו, מה הקו של הישיבה? מה האידיאולוגיה של הישיבה שלנו? בזמנו, לפני הרבה שנים, אנחנו ישבנו שנינו, הרב סבתו ואני, באיזה רעיון, באיזה... אז אני אמרתי ביטוי כזה, אמרתי, הקו שלנו זה קו השכל ונועם המידות. ככה יצא לי להגדיר את זה. מחפשים קו, כאילו צריכה להיות איזה אידיאולוגיה נוקשה זה הקו של הישיבה. קודם כל יש קו השכל. כל דבר צריך להיות מדוד במידת השכל, לחשוב עליו בצורה
עניינית לגופו, ולא עם, עם כל מיני דעות קדומות, אלא להשתדל לאמץ את ההשקפות הנכונות על פי השכל. והדבר השני העיקרי זה המידות. אנחנו רוצים להוציא מהישיבה אנשים בעלי מידות. זה יותר חשוב לנו מאשר כל אידיאולוגיה, מאשר כל דבר שהוא מוגדר כאיזה השקפה, כאיזה... שיצאו אנשים טובים, אנשים בעלי מידות טובות. אז בשביל שזה יקרה, צריך להשקיע בזה. זה לא בא לבד. זה לא בא לבד, ואני חושב שהימים של אלול הם ימים שמסוגלים, ואפשר לנצל אותם בראש ובראשונה לדבר הזה, שאדם יחשוב על עצמו, במה אני צריך להשתפר בתחום המידות. בתחום המידות. אם זה שהוא מרגיש שהוא כעסן ומתנהג בגסות, אם זה מרגיש שהוא מרגיש שהוא בעל טייבה, שהוא זללן, אם זה מרגיש שהוא יש לו איזה נטייה להשתחץ ולהשוויץ ולרצות כבוד, כל אחד במה שהוא יודע על עצמו שיעסוק בזה. לא ייתן לזה ככה להמשיך ולהתקיים בנפש בלי שמטפלים בזה. ולא צריך בשביל זה פסיכולוג, ולא צריך בשביל זה כוחות חיצוניים. כל אדם יכול להיות המדריך של עצמו כאשר הוא מודע. כאשר הוא מודע, כאשר הוא מוכן להודות בחסרונות שלו. זה נקודה מאוד חשובה. זה גם אמרתי שזה היה חלק מהעניין של הסדנות האלה, של סדנאות של חברות שהיו מדברים על זה. אז הדבר החשוב ביותר זה שבן אדם מוכן להגיד על עצמו, אני, יש לי בעיה, יש לי חיסרון, אני יודע שאני לקוי. כאשר אדם מוכן להגיד את זה, זה כבר חצי פתרון. בדרך כלל בן אדם מכחיש את זה, מתכחש לזה. אז זה יכול להיות בחבורה, אבל זה גם יכול להיות אישי. פשוט שבן אדם יחשוב על עצמו. הרמב״ם דרך אגב בשמונה פרקים, אומר שאדם צריך לעשות כל יום חשבון נפש. כל יום. ממש כמו שהמליצו בתנועת המוסר של רבי ישראל סלנטר. הרמב״ם כותב את זה בשמונה פרקים, שישקול את תכונות נפשו יום יום. אולי אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה יום יום, אבל מדי פעם לפחות, ובחודש אלול במיוחד, זה חשוב עד מאוד מאוד לעסוק בזה, לעסוק בתיקון מידות ורצון באמת להשתפר ולשנות את תכונות הנפש. זה טוב לאדם עצמו, זה טוב לחברה, זה טוב למשפחה, זה טוב לכל מה שהוא יעשה בימי חייו. ואל תאמר שאין התשובה אלא מעבירות שיש בהן מעשה, כגון זנות וגזל וגניבה. כשם שצריך אדם לשוב מאלו, כך הוא צריך לחפש בדעות הרעות שיש לו ולשוב מהן. מן הכעס ומן האיבה, אמרנו מה זה דעות אצל הרמב״ם? דעות זה מידות. מן הכעס ומן האיבה ומן הקנאה, ומן התחרות, ומן העיתול. עיתול, אדם שהוא כל הזמן בצחוקים ובעיתול במובן הפרוע של המילה. לא הכוונה לאדם שיש לו חוש הומור, ושהוא מדי פעם מחייך ומספר משהו מצחיק. לא, לא, לא זאת הכוונה. עיתול זה מין קלות ראש רצופה כזאת. כל הזמן יש לו על מה לצחוק. ומרדיפת הממון והכבוד, ומרדיפת המאכלות, וכך יוצא בהן. מן הכל צריך לחזור בתשובה. ואלו האבונות
קשים מאותם שיש בהן מעשה. שבזמן שאדם נשקע באלו קשה הוא לפרוש. אז הרמב״ם אומר לנו בעצם את מה שאומר רב חיים ויטל במילים אחרות. הוא אומר שהמידות יותר קשה לתקן אותם, וכאשר הן מקולקלות לפרוש מהן, מאשר דברים של מעשה. המצוות שהן מצוות עשה או לא תעשה, שהן דברים שהן מוגדרים, דבר מסוים אתה מצווה לעשות, דבר מסוים אתה מצווה לפרוש ממנו, זה יחסית פשוט. אבל לתקן מידת נפש, לגרום לזה שאני לא אהיה קנאי, שלא אקנה באחרים, שאני לא אהיה רודף ממון, שאני לא אהיה רודף כבוד, שאני לא אהיה רודף תאוות, גם בדברים המותרים, זה דבר שהוא הרבה יותר קשה. אלו אבונות קשים אותם, הוא קורא לזה אבונות, כי הוא מנה את זה בתור מצווה. אז הוא אומר, יש במצוות גם כן מצוות קשות ומצוות קלות. המצוות הקשות ביותר זה המצווה הזאת של תיקון המידות. אלו אבונות קשים מאותם שיש בהם מעשה, שבזמן שאדם נשקע באלו, קשה הוא לפרוש. וכן הוא אומר, יעזוב רשע דרכו, ואיש אבן מחשבותיו. מה הוא מתכוון? שהמחשבות בראש זה התכונות, התכונות של הנפש. הדרך של האדם זה הדרך שבה הוא פועל באופן רצוף. זה לא שיעזוב איזה נקודה מסוימת של התנהגות שבה הוא מצווה לעשות כך וכך והוא לא עושה. או שהוא עובר על מה שנאמר לו לא לעשות. אלא דרכו, כל מה ש... באופן רצוף הדרך שלו. דרכו שהוא כועס, דרכו שהוא בעל תאווה, דרכו שהוא עודף כבוד, דרכו שהוא גבתן. זה דרכו. אז יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו. המחשבות שלו לא הולכות בכיוון הנכון. וזה בעצם מה שהנביא אומר כדבר עיקרי בתשובה. עבודת המידות היא דבר שצריך להשקיע בו. היו תקופות שבהן בעולם הישיבות לימוד המוסר היה לא סתם לימוד, כמו לימוד של ספר כזה או אחר במחשבה, או כמו לימוד של גמרא, או כמו לימוד של הלכה. זה לא היה רק לימוד. זה לא היה שאתה קורא משהו ומבין אותו. זאת הייתה עבודה מסודרת של רצון לתקן ולשפר את האישיות. עבודה מסודרת שהייתה בתקופה הזאת שבעולם הישיבות זה היה קיים, לצערנו זה כמעט נעלם. זה כמעט נעלם. אבל הייתה תקופה שכפי שאתם יודעים, בליטה הייתה תנועת מוסר, תנועת המוסר של רבי ישראל מסלנט, שדרש מהתלמידים בישיבות וגם מבעלי בתים, מכל יהודי, להקדיש זמן לחשיבה אישית על מידותיו, ולחשוב מה אני עושה ואיך אני משפר ואיך אני מתקן. לא סתם לקרוא איזה משהו שאומר משהו על הדברים ובזה להסתפק, אלא להפנים את זה בתור עבודה מעשית. והיו כמה דרכים. הייתה דרך של קבוצות, של ועדים. ועדים שהיו יושבים חבורה של חברים, תלמידים, ומדברים בגילוי לב על הבעיות שלהם.
על מה הם צריכים לתקן. ואחד תומך בשני בעצם העובדה שהוא, בעצם העובדה ששומעים אותו, בעצם העובדה שהוא יש לו הזדמנות לדבר על הדברים, לפרוס אותם, לשטוח אותם בפני חברים, ולהגיד, יש לי בעיה, יש לי בעיה כזאת וכזאת, ואני לא יודע איך אני יוצא מזה. ואז מדברים על זה, ואז מחזקים אחד את השני. זאת הייתה אפשרות אחת, העניין הזה של הוועדים. זה היה קיים בישיבות המוסר, באותם הישיבות שבהשפעתו של רבי ישראל סלנטר אימצו את הדרך הזאת של לימוד המוסר, וזה היה בישיבות כמו סלבודקה וקלם ונוברדוק, ישיבות של תלמידי רבי ישראל סלנטר, התפרסו בכל העולם, עולם הישיבות הליטאי, וזה דבר שהיה מאוד משמעותי ועבד. אחרים היו לא בקבוצה ולא בוועד, אלא היו לומדים מוסר, אבל לא בתור לימוד של איזה פרק שאתה לומד אותו ואתה מבין אותו או קונה את הצד הלימודי שלו, אלא היו מתרגלים באופן פסיכולוגי משפט מסוים שהוא מדבר על תכונה מסוימת, על מידה מסוימת. היו כאלה שהיו יושבים חצי שעה סדר מוסר וחוזרים על המשפט הזה במשך חצי שעה. הייתה מין עבודה כזאת, עבודת מוסר, שפשוט בן אדם ישב וחזר לעצמו בראש כל החצי שעה את המשפט הזה, עד שזה הוא כאילו מכניס לעצמו את זה לראש. אני לא נכנס כרגע לשאלה אם זה רצוי, אם זה טוב, לעבוד בשיטות כאלה. אבל אני רק מספר לכם שהעניין של העבודה המוסרית, ולא רק ללמוד את זה ולהכיר ולדעת, אלא באמת ליישם את זה על עצמך, זה דבר שבמשך כמה דורות היה קיים בעולם הישיבות. לצערנו הוא כמעט נעלם. למה אני אומר לצערנו? כי לא בא לזה איזה תחליף שהוא ממלא את התפקיד הזה. גם אם היו סיבות שבגלן חשבו שזה לא שיטות הכי טובות, הייתה ביקורת על שיטות מסוימות. הפתרון הוא לא בזה שמפסיקים עם העיסוק הזה, כי העיסוק הזה הוא באמת דבר שנצרך מאוד על פי דברי גדולי העולם, שאנחנו ראינו חלק מדבריהם, וגם רבים אחרים שעוסקים בזה. שהתיקון של המידות זה בעצם דבר מאוד מאוד יסודי בעבודת השם. ותראו, לא צריך להרחיק לכת. מספיק לחשוב על התופעות של החיים שאנחנו נתקלים בהם. אנחנו נתקלים על ימין ועל שמאל, בחברה, בשיח, בהתנהגות, במשמעות של מידות רעות, ואיך שהן הורסות כל חלקה טובה. מספיק לשמוע חדשות באחד מכלי התקשורת, לקרוא באחד מכלי התקשורת התבטאויות של אנשים, ולראות כמה כמויות עצומות של מידות רעות מסתובבות בשיח החברתי. כמה ריב ומדון, כעס, קנאה, תחרות, שקר, אכזריות, התעללות פיזית, מילולית. כמה קיימים הדברים האלה? הם קיימים הרי בכמויות כאלה שאתה לא יכול להתקל בהם. ואתה חושב על המושג של תיקון ושל עבודת השם ושל תשובה, אז על מה אתה חושב? על נטילת לולב?
תחשוב על על האינטרנט, תחשוב על הטוקבקים באינטרנט. תראה כמה מידות רעות שיש שם. כמה מידות רעות שאנשים מוציאים מתוך עצמם, של שנאה, של קנאה, של תחרות, של ביזוי, של מידות רעות על ימין ועל שמאל. וזה לא רק עניין של אמצעי תקשורת, זה גם עניין שמחלחל למציאות החברתית, למציאות של מה שאנשים עסוקים בו. איך אנשים חיים במקומות העבודה שלהם, איך הם חיים במשפחה שלהם, כמה טונות של מידות רעות קיימות בחברה האנושית, בחברה היהודית, בחברה שלנו, בחברה הזאת שהיא מוגדרת כחברה שומרת מצוות. ממה זה נובע הדברים האלה? זה נובע מזה שאין עיסוק במוסר, אין עיסוק בתיקון המידות. שהרב חיים ויטל אומר שזה הדבר שהוא הבסיס של כל קיום המצוות. בלי זה המצוות זה כאילו לא רציני. אנחנו צריכים לחפש דרכים כדי להחיות את תנועת המוסר. תנועת המוסר לא מוכרחה להיות בדיוק בסגנון של ישיבות המוסר של איתה. אבל חייב להיות משהו אחר. חייב להיות משהו שהוא מטפל בנושא הזה, שזה נושא קריטי. זה נושא של איכות החיים התורניים, איכות החיים הדתיים של האדם, אם הוא לא מתקן את המידות שלו. הוא יכול להיות כאילו דתי, כאילו שומר מצוות, כאילו ירא שמיים, אבל מידות רעות הורסות כל חלקה טובה. אני רמזתי לעניין של משפחה, כי אתם יודעים שהמושג של אחוז הגירושין, שעולה משנה לשנה לצערנו, בראש ובראשונה הרי קשור לזה. למה אנשים מתגרשים? כי הם רבים. למה הם רבים? כי הם לא התרגלו למידות טובות. לא לסבלנות, ולא לוותרנות, ולא לנדיבות, ולא לויתור, ולא לענווה. על כל דבר, מתכסחים ורבים וצועקים וכועסים. אז אפילו בתחום האינטימי, המשפחתי, אבל בתחום החברתי, איך היום השיח של הבחירות מתנהל? כל אחד רק משמיץ את האחר. מעטים מאוד האנשים שהם מדברים בשפה נקייה, בשפה של עניינית, בשפה של תוכן ושל ערכים. מעטים מאוד. בכל מפלגה אתה יכול למצוא איזה אחד כזה או שניים שהם באמת אנשים שהם בעלי מידות טובות, והם יש להם מה להגיד, הם אומרים את שלהם, אבל הם לא צריכים בשביל זה לשפוך בוץ על מישהו אחר ולחלך עליו. אז הדברים האלה הם קריטיים לחיים. זה לא רק איזה מעלה להשיג רוח הקודש, כמו שרב חיים ויטל רצה. אנחנו לא מדברים על זה, מדברים על הדברים היותר פשוטים של, של, של איכות החיים. איכות החיים תלויה במידות טובות. פעם שאלו אותנו, מה הקו של הישיבה? מה האידיאולוגיה של הישיבה שלנו? בזמנו, לפני הרבה שנים, אנחנו ישבנו שנינו, הרב סבתו ואני, באיזה רעיון, באיזה... אז אני אמרתי ביטוי כזה, אמרתי, הקו שלנו זה קו השכל ונועם המידות. ככה יצא לי להגדיר את זה. מחפשים קו, כאילו צריכה להיות איזה אידיאולוגיה נוקשה שאתה, זה הקו של הישיבה. קודם כל יש קו השכל. כל דבר צריך להיות מדוד במידת השכל, לחשוב עליו בצורה עניינית לגופו ולא עם כל מיני דעות קדומות, אלא להשתדל לאמץ את ההשקפות הנכונות על פי השכל. והדבר השני העיקרי זה המידות. אנחנו רוצים להוציא מהישיבה אנשים בעלי מידות. זה יותר חשוב לנו מאשר כל אידיאולוגיה, מאשר כל דבר שהוא
שהוא מוגדר כאיזה השקפה, כאיזה... שיצאו אנשים טובים, אנשים בעלי מידות טובות. אז בשביל שזה יקרה, צריך להשקיע בזה. זה לא בא לבד. זה לא בא לבד, ואני חושב שהימים של אלול הם ימים שמסוגלים, ואפשר לנצל אותם בראש ובראשונה לדבר הזה, שאדם יחשוב על עצמו, במה אני צריך להשתפר בתחום המידות. בתחום המידות, אם זה שהוא מרגיש שהוא כעסן ומתנהג בגסות, אם זה מרגיש, שהוא מרגיש שהוא בעל טייבה, שהוא זללן, אם זה מרגיש שהוא יש לו איזה נטייה להשתחץ ולהשוויץ ולרצות כבוד, כל אחד במה שהוא יודע על עצמו, שיעסוק בזה. לא ייתן לזה ככה להמשיך ולהתקיים בנפש בלי שמטפלים בזה. ולא צריך בשביל זה פסיכולוג, ולא צריך בשביל זה כוחות חיצוניים. כל אדם יכול להיות המדריך של עצמו כאשר הוא מודע. כאשר הוא מודע, כאשר הוא מוכן להודות בחסרונות שלו. זה נקודה מאוד חשובה. זה גם אמרתי שזה היה חלק מהעניין של הסדנות האלה, של סדנאות של חברות שהיו מדברים על זה. אז הדבר החשוב ביותר זה שבן אדם מוכן להגיד על עצמו, יש לי בעיה, יש לי חיסרון, אני יודע שאני לקוי. כאשר אדם מוכן להגיד את זה, זה כבר חצי פתרון. בדרך כלל בן אדם מכחיש את זה, מתכחש לזה. אז זה יכול להיות בחבורה, אבל זה גם יכול להיות אישי. פשוט שבן אדם יחשוב על עצמו. הרמב״ם דרך אגב בשמונה פרקים אומר שאדם צריך לעשות כל יום חשבון נפש. כל יום. ממש כמו שהמליצו בתנועת המוסר של רבי ישראל סלנטר. הרמב״ם כותב את זה בשמונה פרקים, שישקול את תכונות נפשו יום יום. אולי אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה יום יום, אבל מדי פעם לפחות, ובחודש אלול במיוחד, זה חשוב עד מאוד מאוד לעסוק בזה, לעסוק בתיקון מידות ורצון באמת להשתפר ולשנות את תכונות הנפש. זה טוב לאדם עצמו, זה טוב לחברה, זה טוב למשפחה, זה טוב לכל מה שהוא יעשה בימי חייו.